כאילו אתה מרגיש מעננים כזה. כמו זריחה מתגלה על כנרת כחולה ופניה לשמי מערב. כל שעה מתחילה בסימן שאלה כמו הלב אני חינוך מיוחד, מסבירים לי לאט לאט. מחסומים זה דבר מצויה. שצומח מלט ופניו לפסגות הגבוהות. אני עולה לכיתה א', ביום הראשון בכיתה א' שלי היה כיף. היה לי כיף ביום הראשון בלימודים, כי למדנו עד יותר מוקדם ו... יכלתי אחרי זה עם כל הילדים להיפגש במועדון. ביום הראשון ללימודים שיחקתי והיה לי כיף עם עומר ובועז. שהכרתי גם חברים חדשים. נתנו לנו המון שיעורים עם חברים בלגו, בכדורגל. וגם אמרו לנו שמות של אנשים אחרים וגם עשינו טיול. וביום הראשון בכיתה א' קצת התרגשתי והיה לי כיף ושחקתי עם אור ועומר בגן המשחקים. כיף מאוד בכיתה והילדים נחמדים. בבית ספר אני אוהבת לשחק עם חברים ואני באה לפחד וכיף לי שם, והמשחק שאני הכי אוהב שם זה דווקא, וכיף לי בהפסקות, ואני נהנה כי בלימודים בגלל שאז אני יכול לדעת כל מיני דברים חדשים. היום הראשון בכיתה א' היה לי כיף וגם פגשתי חברים חדשים. אני אוהב לשחק כדורגל אני אוהב את ההפסקות וגם אני אוהב שאנחנו עושים שיעורים. ופגשתי את החברים שהיו איתי בגן. התרגשתי. ביום הראשון התרגשתי. וכיף לי בבית ספר, אני אוהבת את החברים החדשים שלי, אני מתרגלת אליהם, ואני אוהבת לשחק בהפסקות. לא היה לי כיף ביום הראשון. אני אוהבת להכין שיעורים, ומאוד כיף לי לשבת ליד החברה החדשה שלי. בבית ספר כיף לי ללמוד. ובצלצול נכנסתי לכיתה ולנו לנו מחברות. כי אני אוהב מוזיקה. ואני רוצה שיהיה לי כיף גם לי בכיתה א'. יהיה לי כיף ושלא יהיה הרבה עשן בצורה. שיהיה לי כיף בכיתה א' ושאני אשחק עם כל החברות שלי. ושיהיו לי הרבה הרבה חברים. שיהיה לי כיף בכיתה א'. ושאני אוכל עם כל כיתה שלי הרבה בהפסקות. שאני אגדל מספיק. שכיבוד צורה שלא ילחלכו אותה. שיהיה להם שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה. וזהו. כל שנה מתחילה בסימן שאלה. כתינוק המודד צעדה. בעצם עדיין השלב א' של הקמת השכונה, כאשר באמת הבעיה לדעתי הגדולה הייתה הנושא של העתקת התשתיות, כי גם הביוב והחשמל ותקשורת ומים חמים כולם עברו דרך השכונה,
ולפני שנוכל לעלות על הקרקע, אז אנחנו חייבים להעתיק אותם ולחבר את הכל מחדש, על מנת שנוכל להתחיל את העבודות בתוך השכונה עצמה. יש סיב אופטי היום שעובד דרך השכונה, ועד שלא נעתיק את התקשורת ונעשה קו חדש, לא נוכל לגעת בסיב האופטי, וזה כרגע מעכב את הנושא של עבודות עפר בתוך המגרש עצמה. ומה שאתם רואים פה זה פשוט אנחנו מכינים קו חדש לתקשורת, מחברים את ההורים מחדש ואת הבתים מעליהם, ואז זה שלב ראשון. שלב שני, מיד אחרי זה נוכל לחבר את החשמל. כל זה אני מאוד מקווה שיהיה לפני החורף. אם יהיה קבלן מוכן לעלות על הקרקע, שיכול גם את הכלונסאות להוציא לפני החורף ממש. אני מקווה ששנה הבאה באיזשהו שלב, לקראת סוף השנה הבאה, עם הבתים צריכים להיות לסיים את הבנייה, עם הפיתוח כמובן. שיהיה שנה טובה לכולם. אנחנו חולבים פעם ביום עכשיו, כי הם כבר בהיריון, ואינגה נותנת 500 גרם ליום. יש את חגית, שהג'ינג'ית, נותנת ליטר ליום. אני עושה גבינות עם החלב. פשוט וקל. השנה הכנסנו לחווה הרבה חיות חדשות, כמו יש לנו חותמנים שקנינו אותם מקיבוץ גניה א', זכר ונקבה, הם בערך בני שנה וחצי, חמודים. הוספנו כמה עקבים, עקב חורף. שנה מתחילה בסימן שאלה, ואנחנו נמצא לתשובה. ויש לנו קופים, הסוג שלהם זה גונן ירוק, הם בני כמעט שנה. הם הגיעו מקיבוץ שדה בוקר, שם סגרו את הפינת חי שלהם. אין להם עדיין שמות, אנחנו מוכנים לקבל הצעות לשמות. תרנגולות פולניות, לפי התסרוקת אפשר לדעת. Froggy went a-codin' and he did ride a sword and a pistol by his side, He rode up to Miss Mouse's door, He rode up to Miss Mouse's door, He rode up to Miss Mouse's door, he knocked so hard that he made it roar,